שלום בוגזע. שלום. מה קורה שיש לנו עודף כולסטרול? כולסטרול אינו הגורם העיקרי למחלות לב וכלי דם. כולסטרול יוצר את התהליך הטרשת העורקים בעצם עד כדי סתימת העורקים. כך בעצם הכולסטרול הוא אחד הגורמים האחראים, האליאל ששוקע בעורקים, הוא זה שבעצם מגביר את הנטייה לטרשת העורקים ולמחלות לב וכלי דם. טרשת העורקים למעשה מתאפיינת בשקיעת שומנים וכולסטרול בדפנות כלי הדם, וכך בעצם התגובה מצרה את כלי הדם עד כדי חסימה לפעמים מלאה. התהליך הנ"ל גורם להתעבות של דופן כלי הדם כלפי פנים, וכך גורם לעלייה בלחץ דם, ירידה בגמישות כלי הדם, מצירות קוטר כלי הדם, ועד כדי חסימה כפי שציינתי. דבר הגורם לירידה באספקה של הדם והחמצן לאיברים השונים, לפעמים לשריר הלב אם זה בעורקים הקורונריים, ואם לפעמים זה לאיברים אחרים כמו למוח, אם זה בעורקים הקרוטידיים וכו'. על כן חשוב להוריד את רמות הכולסטרול בדם, בעצם לאזנם, להעלות את רמות ה-HDL כולסטרול ולהוריד את רמות ה-LDL כולסטרול. והדבר החשוב ביותר, למנוע את החמצון שלהם. על ידי נוגדי חמצון וויטמין B גם, אני מדבר על זה בהמשך. אז מה כדאי לנו לאכול בכדי לצמצם את הכולסטרול? אם כן, בואו נעשה סדר בתפריט שלנו. אז כולסטרול ושומנים רבועים נמצאים בעיקר בשומן שמקורו בעולם החי, כגון איברים פנימיים, כבד, חול, מוח, כליות, בשרים שמנים וכו'. המטרה בדיאטה היא להפחית את המקורות של המזון הנ"ל, בעצם לא לצרוך אותם, להימנע מהם עד כמה שאפשר. כמובן שישנו הצורך לשמור על משקל גוף תקין, שזה גם כן אחד מהגורמים למחלות לב וכלי דם, בעיקר השמנה בטנית, השמנה הפרומינלית, היא זו שבעצם מחשה מצב שנקרא סינדרום X, שזה סוכרת יתר לחץ דם ומחלות לב וכלי דם. כמו כן, רצוי לצרוך מזונות שעשירים בסיבים תזונתיים, כגון צובים, קמח מלא, מוצרי אורז מלא, קטניות, פירות וירקות, בקליפתם כמובן לא לקלף אותם לפני זה. רצוי להפחית את צריכת הסוכרים הפשוטים, סוכרים ומוצרי שמכילים סוכר בעצם, כגון ריבה, דבש, דברי מתיקה, משקאות קלים וכו'. כמובן נציין שהמזונות האלה בעצם, כמו שציינתי, הם מעלים את רמות הטריגליצרידים בגלל תכולת הסוכר הגבוהה. מזונות שאינם מומלצים, שהם לא מומלצים בדיאטה, הם בעצם מזונות שמכילים כמויות גבוהות של שומן רווי וכולסטרול, כמו שציינתי, מוצרי חלב שמנים, חלמון הביצה, בשר בקר, שהוא שמן מאוד ואיברים פנימיים. כמו כן, חמאה, מרגרינה, קקאו, שוקולד, הם אלה שומנים שהם לא נחשבים לבריאים במיוחד, ויש להימנע מצריכתם. מזונות מומלצים הם מזונות שמכילים שומנים צמחיים, או מזונות שהם דלים בשומן, כגון בשר עוף, הודו, לאחר כמובן הסרת האור, דגים, בשר בקר הזה, ביצים, למעט חלמון הביצה שמכיל הרבה כולסטרול, אבל אפשרי אחד ליום בערך, תמיד במצב הרגיש. מוצרי חלב שהם דלים בשומן הם מאוד מומלצים, שומנים מומלצים, כן, שומנים מומלצים, כשרוצים גם להוריד כולסטרול, אז שמן זית מאוד מומלץ, שמן תירס, חמניות, סויה, חריה, קנולה, אגוזים, שקדים, בוטנים, גרעיני חמניות, סומסום וכו', הם שומנים שהם בעצם טובים לנו, למרות שצריכים לצרוך גם מספיק ויטמין E כדי למנוע את החמצון שלהם, כי חמצות שומן שהן רב בלתי רבויות מתחמצנות בקלות, למעט שומן שהוא חד בלתי רבוי שהוא פחות מתחמצן. כן, חומצות שומן חד בלתי רבויות, כמו ציינתי, שהן מאוד חשובות לאיזון הכולסטרול, הן נמצאים בטחינה, סומסום, שזה המקור לטחינה, אבוקדו, זית וזיתים, שמן זית וזיתים. כמו כן, מומלץ לאכול כמובן ירקות ופירות את כל הסוגים, ומומלץ לגוון בצבעים שלהם, לאכול מדי יום מומלץ 5 מנות ירק לפחות, ו3-4 מנות פרי. כמובן שההנחיה זו נכונה כשאין טריגליצרידים גבוהים או אין בעיית משקל. במקרים אלו יש להיוועץ באיש מקצוע שיתאים את זה בהתאם לפרט הנתון, בהתאם לרמות הפרופיל השומנים בדם שאפשר לבצע לראות בהתאם לבדיקות הדם. מומלץ לאכול קטניות, אפילו מכל הסוגים, חומוס, עדשים, שעועית וכו'. מרבית הכולסטרול בגופנו נוצר באופן אנדוגני, בכבד עצמו, הכבד שלנו מייצר כולסטרול. לכן זה אומר שלא נוכל לצמצם את הכולסטרול בדם, וניתן לעשות זאת על ידי תזונה נכונה. זאת על ידי גורמים שונים, כפי שציינתי ואציין, להימנע מזונות שהם שומנים רבועים, או שומנים במצב טרנס. צריך לשמור על תפריט מאוזן, שיכלול הרבה פירות וירקות, ולדאוג על רמות, לשמור על רמות LDL כולסטרול שיהיו נמוכות ככל האפשר, ולהעלות רמות ה-HDL כולסטרול. המזונות הפחות מומלצים הם מזונות שמכילים שומנים, עתירי שומן וכולסטרול, כגון מזונות מהחי, כפי שציינתי, כגון בשר אדום, איברים פנימיים, חלמון הביצה, הצהוב של הביצה,
מזון מטוגן, מאפים, גבינות שמנות, נקניקיות, גלידות וכולי. הם מזונות שמכילים הרבה שומן רווי וכולסטרול. מה עם ערכי הכולסטרול הרצויים? ערכי הכולסטרול הרצויים בדם, אז באופן כללי רצוי שה-LDL כולסטרול, ה-HDL כולסטרול, הכולסטרול הטוב בעצם, יהיה באזור ה-40 מיליגרם ומעלה, וערכי הכולסטרול הרע, ה-LDL כולסטרול, צריכים להיות פחות מ-100 מיליגרם, זה ההמלצה באופן כללי.